לפתוח את מושב אחר הצהריים. עכשיו שפרופסור ברשר הגיע אז אפשר להתחיל. אני מתכבדת לפתוח את מושב אחר הצהריים הראשון שעוסק בלשון. לפני שאתחיל אגזול דקה, ואני רוצה לומר תודה גדולה למארגני הכנס שארגנו כנס באמת מגוון בנושאיו, מעניין ומרתק, ושיתפו בו חוקרים מדיסציפלינות שונות, צעירים ותיקים ואחרים. והערה אחת, לשתף אתכם במשהו שחוויתי לפני שעה. אנחנו שומעים כאן על הלשון בצפון אפריקה, יש פה שני מושבי לשון. אתמול דוד גדג' דיבר על הרשת של הלשון. קיבלתי הזמנה ששמה לשון בונה אומה. ההזמנה הזאת עוסקת בתחומים שונים של העשייה בלשון העברית. לצערי הרב, אף הרצאה לא מתייחסת לקהילות ישראל במערב ובמזרח. אף הרצאה. זה לא שלא הייתה שם פעילות לשונית. זהו. אין לנו זמן, יש לנו ארבע הרצאות. המרצה הראשונה היא דוקטור סול אזואלה סטיאס. סול היא מרצה בכירה בחוג ללשון העברית באוניברסיטת חיפה. תחומי מחקרה הם פרגמטיקה עסקית, לשון השיח המשפטי. היא מתמקדת בכלים לפרשנות תקשורת אנושית, היא מיישמת כלי פרשני שגזרה מתיאוריית הרלוונטיות לעברית מדוברת ולטקסטים משפטיים בהקשרים היסטוריים וחברתיים שונים, החל מטקסטים הלכתיים משפטיים יהודים בעברית רבנית וגם אסלאמיים מהמאה ה-18 במרוקו ועד לדיוני בתי המשפט בישראל שלשונם מעברית חדשה. נושא ההרצאה שלה הוא על דרכי הפעולה של יהודים במרחב הציבורי המוסלמי במרוקו, ניתוח פרגמטי לשוני של טקסט משפטי. הערה אחרונה לפני ההרצאה של סול, ההרצאות תהיינה ברצף והשאלות בסוף. בבקשה סול. תודה רבה יהודית. שלום לכל אחד ולכל אחת, תודה רבה. העבודה שאציג כאן היום חווה את קיומה לפרופסור יוסף טובי. התעודה שתידון להלן נכללת בארכיון של משפחת השרף המצוי ברשותו. אני מודה לו על העזרה הרבה שהושיט לי. לפני שניגש לתוכן התעודה, ברצוני להעיר שהדברים אינם נוגעים בלשונות היהודים ומקומן בתרבות הישראלית, אלא מתייחסים לנסיבות החברתיות-כלכליות שבהן התגבשה תרבותם ולשונם של יהודי מרוקו במרחב הציבורי המוסלמי של ראשית המאה ה-20. הדיון הסתמך על פרשנות פרגמטית של התעודה המדוברת. אני אדגים כיצד ניתוח לשוני פרגמטי מאפשר לנו להסיק מהטקסט שבני הקהילה היהודית עזרו זה לזה להתמודד טוב יותר עם המציאות החברתית שמחוץ לקהילה. הניתוח הפרגמטי של הטקסט שופך אור גם על מימדיו השונים של המרחב המשפטי שיהודי מרוקו חיו בתוכו, וכן על סדרי בית הדין השרעי ועל סוגיות בפרשנות השריעה על פי האסכולה המליקית. ניתן ללמוד מהניתוח גם על התמורות המוסדיות והתרבותיות שהנוכחות הקולוניאלית חוללה שם ביחסים שבין יהודים לבין עצמם, וביכולת שלהם לפעול במרחב הציבורי המוסלמי. סוגיה נוספת נוגעת להתבססותה של הנוכחות הקולוניאלית הצרפתית בצפון אפריקה. כידוע, שאלת השליטה במרוקו עמדה לאורך המאה ה-19 במוקד של ויכוח סוער בין המעצמות הקולוניאליות. הניתוח מראה שגם ארצות הברית השתתפה בוויכוח זה. ובכן, התעודה שבמוקד הדיון, סעיף אחד בתמסיר שלפניכן, או למי שיש תמסיר, היא מסמך משפטי משנת 1908, המייפה את כוחו של יעקב בן שלום אסרף להסדיר את חובותיו של הסוחר
מימון בן יעקב אלחייני, שהלך לעולמו. סוחר שני, שלום בן יעקב מלול, שמונה על ידי אלחייני המנוח לאפוטרופוס של בנותיו, מייפה במסמך זה את כוחו של השרף, לגבות חובות שלא שולמו למנוח. מהניתוח הפרגמטי של הטקסט, עולה כפי שנראה שהנמען של הטקסט היה שגריר ארצות הברית במרוקו. השאלה המתבקשת למקרא המסמך היא מדוע האפוטרופוס מלול לא גבה את חובותיו של אלחייני בעצמו, שהלא גם הוא סוחר, אלא מינה סוחר אחר, השרף, לגבות אותם. התשובה העולה מהניתוח הפרגמטי היא שהיה ביכולתו של מיופה הכוח השרף להפעיל אמצעים מיוחדים לגביית חובות שלא עמדו לרשותו של מלול. אביו של מיופה הכוח, שלום השרף, היה בן חסות, פרוטג'ה של ארצות הברית, ומינף את מעמדו זה כדי להביא את שגריר ארצות הברית במרוקו, פליקס איי מתיוס, להתערב לטובתו אצל הממשלה ביחס לחובות שלא שולמו לבני משפחתו. ההסבר המתבקש לאיפוי הכוח הוא בני משפחת השרף השתמשו בשירותי הטובים של שגרירות ארצות הברית במרוקו גם לצורך גביית חובותיהם של חברים נוספים בקהילה היהודית. מכאן ואילך אני אראה כיצד הסבר זה נגזר מניתוח פרגמטי של הטקסט. אני אפתח בהצגת ההקשר המשפטי שבמסגרתו נבנית הלשון של התעודה המדוברת, ובהמשך אתייחס גם אל ההקשר ההיסטורי. הטקסט שלפנינו לקוח כאמור מהארכיון של משפחת השרף מפס שברשותו של פרופסור טובי. עיקר הארכיון הוא כ-2,200 מסמכים בערבית המתעדים את הפעולות הכלכליות של משפחת השרף במשך שלושה דורות, משנת 1850 ועד 1930 לערך. מספר חוקרים או מספר מחקרים המתבססים על מסמכים מהארכיון כבר התפרסמו. טובי עצמו כתב על הקדש העניים, פרנקל על הטופוגרפיה של המלח, ובעבודתה רחבת ההיקף מרגלין מציגה את הרקע החברתי-כלכלי של הארכיון, סטטיסטיקה מאירת עיניים על סוגיהם של מסמכיו. ובכן, הטקסט שלפנינו נערך ונרשם על פי סדרי הדין של האסכולה המליקית של המשפט השרעי, והוא מנוסח גם על פי כלליו. מן הבחינה הדקדוקית, המסמך מתאפיין במבנים תחביריים סטנדרטיים הנותנים מענה לדרישות הפורמליות לתקפות המשפטית של מסמך על פי השריעה. היות שהמסמך כתוב על פי נוסחים סטנדרטיים שנועדו להבטיח את תקפותו במשפט השרעי, עלינו להכיר מספר מאפיינים שלו. לפני החלת שלטון החסות הצרפתי על מרוקו ב-1912, אנחנו לא מפסיקים לשמוע את זה ביומיים האחרונים, שימשו בתי הדין השרעיים כמוסד העיקרי, אם לא היחידי, לבירור סוגיות מהמשפט האזרחי שבין אדם לחברו. היהודים יכלו לפנות בעניינים שבינם לבין עצמם לבית הדין היהודי. בית הדין השרעי מילא מכלול תפקידים. השופט הקאדי שימש כבורר ופוסק, ובית הדין שימש בנוסף גם כמוסד נוטריוני. לצורך זה כיהנו בבית הדין בנוסף לשופטים ופקידים גם כ-300 נוטריונים שמונו למשרתם בידי הקאדי הראשי. תפקיד הנוטריונים כלל אישור זהות המדיינים וחתימה על תעודות בית הדין לאישור חוקיותן ומהימנותן כראיות בבית הדין. כל מסמך היה צריך להיחתם לצורך זה על ידי שני נוטריונים. לבתי הדין היהודיים לא הייתה סמכות שיפוט על מוסלמים, ולכן כדי לתת תוקף משפטי להסכמים עם גויים נאלצו יהודים לפנות לבית הדין השרעי. בהיותו מוסד מוסלמי דתי, בית הדין השרעי לא יכול להתעלם מדתם של המדיינים. הדבר בא לביטוי בכך שכלל הרישום של המשפט האסלאמי קובע כי יש לזהות את הצדדים המעורבים בהסכם
גם באמצעות הזהות האתנית או הדתית, בנוסף לשם הפרטי, שם האב ולעיתים שם הסב, ושם המשפחה או הקבוצה אליה הם השתייכו. בהתאם לכך, מדיין יהודי מזוהה במסמכים המשפטיים כלא מוסלמי, לרוב באמצעות הביטוי בן נכסות דימי. הצירוף בן נכסות נותן ביטוי לכך שתחת שלטון המוסלמים קיבלו בעלי הספר אהל אל כיתב, היהודים והנוצרים, מעמד משפטי מיוחד. תמורת הזכות לחיות בצל האסלאם והגנתו, הוטלו עליהם מתוקף דרישת הקוראן הגבלות שבאו לביטוי משפטי במסמך תנאי עומר, הכולל דרישת תשלום מס גולגולת. כפשוטה, משמעות המילה דימה היא התחייבות להבטיח את ביטחונם של הלא מוסלמים באמצעות מתן הרשות והאפשרות לחיות לפי אמונתם, להגן בפועל על חייהם, על רכושם ועל כבודם. בן נכסות הוא אם כן מושג משפטי, כלכלי, חברתי, המבטא את דרכי ההתנהגות הנאותה שבין מוסלמים ובין המיעוטים המונותאיסטים תחת שלטונם. ואכן, בהתאם לכלל הרישום של המשפט האסלאמי, שלושת הגברים המעורבים במסמך, המנוח, האפוטרופוס ומיופי הכוח, מלול, אסרף ואלחייני, מזוהים בנוסף לשמם המלא גם בשמות הסוחר בן נכסות. המסמך מתייחס בנוסף לשלושת הגברים גם לשתי נערות. ז'והרה או ז'הרה, או זה מאוד קשה לדעת איך הגו את השם הזה, ובפרט כשהוא כתוב בערבית, בערבית זה פשוט ג'והרה. ופרחה, האזכור של הנערות סותר לכאורה את כלל הרישום של המשפט השרעי, שכן הן מזוהות בנוסף להיותן דימי רק בשמן הפרטי ובהיותן בנותיו של אלחייני המנוח. אולם מאחר שהבנות נזקקו לאפוטרופוס, ניתן להסיק פרגמטית שהיו רווקות ולכן ששם משפחתן הוא אלחייני. מאפיין נוסף של המסמכים השרעיים שהתייחסו ליהודים הוא תוספת מסוימת למשפט הסיום. לפי הדין השרעי, בנוסף לפרטי ההסדר וזיהוי הצדדים על ידי הסמכות המשפטית בנוכחות עדים, הסכם חוקי צריך להסתיים בעדות של הנוטריון באשר לזהות הצדדים ולכך שההסכם מקובל עליהם. ניסוח של משפט סיום אופייני בתרגום לעברית הוא הנוטריונים מעידים על זהותם של הצדדים להסכם ועל כך שהם יודעים את תוכנו ומשמעותו המשפטית של המסמך. אם אחד הצדדים להסכם היה בן חסות, נוספה לביטוי משמעותו המשפטית ההתניה במצב שבו העסקה המוסכמת תתנהל על פי הדין השרעי. הרציונל שביסוד התוספת הוא כמובן שאף מערכת משפטית אינה מגנה על זכויות שהושגו בעבירה. ההתניה הוספה רק למסמכים שהתייחסו ליהודים, לאור ההנחה הבלתי נמנעת מנקודת המבט של הדין השרעי, שמוסלמים מנהלים תמיד את ענייניהם על פי כללי הדין השרעי. עד כאן לגבי אופן הכתיבה של מסמכים משפטיים. מבחינת אופן היישום של החוק, לא היו הבדלים משמעותיים בין יהודים ומוסלמים, למעט הבדלים בדיני הראיות. כדי להוכיח טענה בבית המשפט, יש צורך על פי החוק המוסלמי בשני גברים מוסלמים בגירים העומדים בדרישות היושר או דול, או בגבר אחד ושתי נשים. בראשית התקופה המודרנית התמסד הנוהג להסתמך על הנוטריונים של בית הדין השרעי בתפקיד העדים העומדים בדרישות היושר. יחד עם זאת, אין להסיק מהעובדה שיהודים לא יכלו לשמש כעודול או כעדים במסגרת של אפיף, שעל זה דילגתי, אבל זאת גם אחת המסגרות שבהן הם לא יכלו להעיד, שדבריהם לא נשמעו, אי אפשר להסיק מזה שדבריהם לא נשמעו בבית הדין השרעי. יהודים יכלו להגיש לבית הדין מסמכים שנכתבו בידי נוטריונים כראיות קבילות, אפילו כאשר מסמכים אלה התבססו על עדויות בעל פה של דימים. יתר על כן, יהודים ולמעשה כל אדם שיש לו אחריות פלילית, מוסלמי או לא, יכלו להישבע בפני בית הדין השרעי בשבועה משפטית ביחס לעובדות המקרה הנידון.
מנקודת מבט מערבית מודרנית, שימוש כזה בשבועות בתהליך המשפטי נראה אולי כמו שריד לא רציונלי של איזו תרבות פרימיטיבית, למרות שגם היום מתבקשים לפעמים בבתי המשפט החילוניים להישבע על הקדוש. אולם, בתרבויות המסורתיות, בהן היחס לשקרים היה פחות סובלני מן המקובל בחברה המודרנית, השבועה שימשה ככלי משפטי אפקטיבי ביותר לבירור אמיתותן של עדויות. מחקרים על החוק בצפון אפריקה לפני התקופה הקולוניאלית ובמהלכה הבחינו בכך שלמוסלמים יש נטייה חזקה מאוד להימנע מלהישבע. מרגלין מצאה ראיות המרמזות כי הבחנה זו נכונה גם לגבי יהודים. כהסבר של הנטייה להימנע משבועות, מרגלין מציעה, בעקבות לורנס רוזן, שבנוסף לפחד מעונש אלוהי במקרה של שבועת שקר, מרוקאים נזהרים מלהישבע, שכן אפילו מראית עין של שבועת שקר יכול להזיק להון החברתי שלהם, ולהקשות עליהם לקיים קשרים מסחריים בעתיד. ובכן, על רקע היסטורי ומשפטי זה, נבנית לשונה של התעודה המדוברת. התעודה מתאפיינת במורכבות דקדוקית וסמנטית, כיאה לכל מסמך משפטי של כל חברה בעלת נורמות משפטיות כתובות ונהלים של רישום הליכים משפטיים. אופיו המשפטי של המסמך בא לביטוי בשיעור גבוה של פריטים לקסיקליים, בעיקר מילים וביטויים נוסחתיים מן הקוראן, המהווה למעשה מקור ראשוני לערבית המשפטית, ומן החדית ומהשירה הקלאסית הערבית. מורכבותו הלשונית ואושרו הקוגניטיבי של הטקסט משתקפים גם בשימוש במילים מסוימות במשמעות מקצועית ייחודית המקובלת בין אנשי המשפט המוסלמי, באורך המשפטים ובמורכבותם התחבירית. אכן, משפטים מורכבים וארוכים מאפיינים, כך נראה, את הטקסטים המשפטיים של כל חברה ובכל זמן. בכל טקסט משפטי נעשה ניסיון להתייחס לכל הנסיבות בהן האירוע נדון בטקסט, התנהגות או עסקה, עשוי להתרחש בחברה המסוימת. נובע מכך שמורכבותו של כל טקסט משפטי משקפת את מגוון הנסיבות בהן האירוע המדובר יכול להתרחש באותה חברה, ובכך לשקף את מורכבותה. חוזים וצוואות מחייבים למעשה פירוט יתר. כל חוזה או צוואה ממוען לשופט שידון באירוע שהטקסט מסדיר, במקרה שהדברים יתגלגלו לפתחו של בית המשפט. טקסט כזה צריך לכלול במפורש או במרומז ידע רקע הכרחי, דוגמת הנסיבות העובדתיות של האירוע, הצדדים המעורבים, הנימוקים של ההסדרה ומטרותיה. למשל, הטקסט שלפנינו מביא לתשומת ליבו של השופט את ידע הרקע ההכרחי שמלול הוא אפוטרופוס של בנותיו של אלחייני המנוח באמצעות המידע הנתון בנושא הלוגי של המסמך. הניסוח המפורט בא לביטוי בולט גם ברשימת הפעולות המשפטיות שהמסמך מסמיך את מקבל ייפוי הכוח השרף לבצע, ובאפיון המשפטי של ייפוי הכוח שעורך המסמך מסכם באמצעותו את עדותו של נותן ייפוי הכוח, מלול. המורכבות התחבירית באה לביטוי בגוף המסמך הנתון באמצעות משפט שצורתו התחבירית סמנטית היא כדלקמן. מלול העיד שיפה את כוחו של השרף לגבות חובות של אלחייני והתחייב לסייע בגבייה באמצעות פעולות מסוימות כדי לאפשר להשרף לבצע את הפעולות המשפטיות המפורטות, ובכך נתן להשרף ייפוי כוח מהסוג המפורט. כעת, לטובת נוחות הקריאה, נתבונן בטקסט בפורמט של מסמכים משפטיים מודרניים, סעיפים 2 ו-3 בתמסיר שלפניכם. התרגום לעברית של המסמך, סעיף 3 בתמסיר, מתבקש לאור תובנות דקדוקיות ולקסיקליות סמנטיות שמקוצר הזמן
לא נפרטן, אולן הן משתקפות אחד לאחד בתרגום, בסעיף 3 אצלכם. העיון בטקסט, שכאמור מסמיך את השרף להסדיר את חובותיו של אלחייני, על פי בקשתו של האפוטרופוס של בנותיו, מלול, מעלה את השאלה, מדוע סוחר אחד ייקח על עצמו להסדיר את חובותיו של סוחר שהלך לעולמו, על פי בקשתו של האפוטרופוס של בנותיו, של בנות המנוח? ובכן, ייתכן לכאורה שהשרף הסכים לגבות את חובותיו של אלחייני תמורת שכר טרחה מסוים, אולם סביר יותר שהוא עשה זאת כמעשה צדקה, סוג של מתן צדקה לבנותיו היתומות של אלחייני. השאלה היא מדוע האפוטרופוס מלול, שהיה סוחר אף הוא, מינה את השרף לגבות את חובותיו של אלחייני המנוח ולא גבה אותם בעצמו. התשובה המתבקשת לאור נסיבותיו של הטקסט היא שהיה ביכולתו של השרף להפעיל אמצעים מיוחדים לגביית חובות, אמצעים מיוחדים לגבות חובות שלא עמדו לרשותו של מלול, האפוטרופוס. האמצעי היחיד לגביית חובות שלא שולמו מרצון שעומד לרשותם של סוחרים שומרי חוק הוא כמובן פנייה לבית המשפט. במרוקו שלפני הפרוטקטורט הצרפתי פעלו מספר מערכות משפטיות במקביל, בתי המשפט של הממשלה, המחזן, ובתי הדין השרעיים שהיו פתוחים בפני כל אזרח. לצד אלה פעלו בתי הדין הרבניים שהיו פתוחים בפני יהודים, מערכת משפטית נוספת, בתי המשפט הקונסולריים, הייתה פתוחה בפני נתינים ואזרחים מרוקאים שזכו למעמד של פרוטג'ה של מספר מדינות. בשנת 1767 נחתם בין צרפת למלך מרוקו הסכם קפיטולציה, על פיו נתינים צרפתיים נהנו מזכויות אקסטרה טריטוריאליות בשעה ששהו במרוקו. בפרט נתין צרפתי היה יכול להישפט על פי ההסכם רק בבתי המשפט של הקונסוליות הצרפתיות, וסוחרים צרפתיים נהנו בנוסף לשיפוט קונסולרי גם לפטור מתשלום מיסים למלך. אותו הסכם העניק זכויות אלה גם לנתינים מסוימים של מלך מרוקו, הפרוטג'ה, אנשים שעבדו בשירותם של צרפתים ששהו במרוקו. בהמשך המלך חתם על הסכמים כאלה גם עם ארצות הברית. מעמד הפרוטג'ה שנוצר על ידי הסכמים אלה היה כל כך מבוקש, עד שרבים מעשירי מרוקו, במיוחד בעלי קרקעות וסוחרים, השיגו לעצמם עבודה בקונסוליות אירופיות או אצל סוחרים אירופיים כדי לקבל אותו. רבים מהסוחרים הגדולים במרוקו של אותם ימים היו יהודים, לרוב היו אלה יהודים ששימשו כסוכניהם של סוחרים זרים במרוקו. עד 1912 מרביתו המכרעת של המסחר הימי נוהל על ידי חברה סגורה של סוחרים יהודים. לכן אין כל פלא בכך שבסופו של דבר הרבה מאוד יהודים מרוקאים נהנו ממעמד של פרוטג'ה. יתר על כן, עד שנת 1875, כמעט כל הנציגים הקונסולריים של המעצמות האירופיות בערי מרוקו היו סוחרים יהודים, ורבים מהם המשיכו למלא את תפקיד הקונסול אל תוך המאה ה-20. על פי ההסכמים הבינלאומיים, יעקב השרף היה זכאי למעמד של פרוטג'ה. לפי הסכם החסות שנחתם בין צרפת למרוקו ב-1863, שנחתם אחר כך גם עם ארצות הברית, מעמד כזה שהוענק לאזרח מרוקאי חל בנוסף לאזרח עצמו רק על אשתו ועל ילדיו שחיים בביתו. אביו של יעקב, שלום השרף, קיבל ב-1871 מעמד של פרוטג'ה של ארצות הברית, כאשר מר השרף מניו יורק מינה אותו לסוכנו במרוקו. מרגלין מצאה את שמו של שלום השרף במסמך שכותרתו רשימת פרטים שאינם אזרחי ארצות הברית ונמצאים תחת סמכות השיפוט או ההגנה של הקונסוליות של ארצות הברית בממלכת מרוקו על פי מנהג עתיק וסעיפי הסכם. ידוע בנוסף שמשפחת השרף רכשה בית מגורים בין 19 חדרים במלח החדש של פז, ואפשר להניח שהבנים של שלום השרף ויעקב בפרט התגוררו בבית עם נשותיהם וטפם. שמו של הבית שהיה במקור דר שלום השרף הוסב עם מותו של שלום ב-1917 לדר יעקב השרף. למרות שבמקורם
בתי הדין הקונסולריים נועדו לאפשר תביעות של אזרחים מרוקאים נגד נתינים זרים ופרוטג'ה, סוחרים שמעמדם המשפטי אפשר זאת פנו מדי פעם לבתי המשפט הקונסולריים לצורך גביית חובות. בפרט שלום אסרף מינף את מעמדו כפרוטג'ה כדי להביא את שגריר ארצות הברית במרוקו פליקס איי מתיוס להתערב לטובתו אצל הממשלה ביחס למחלוקות משפטיות שהוא היה מעורב בהן. מתיוס שלח מדי פעם מסמכים בהם הוא מבקש מפקידי הממשלה להבטיח שאנשים שונים ישלמו את חובותיהם לשלום. מרגלין מצאה בארכיון של ממשלת מרוקו תכתובת שפקידים שונים ניהלו עם מתיוס ביחס לחובות שלא שולמו לשלום. אני לא אסכם, אלא אני פשוט אסיים את העמוד הזה. כלומר, התשובה המתבקשת לשאלה מדוע אפוטרופוס מלול מינה את אסרף לגבות את חובותיו של אלחייני ולא גבה אותם בעצמו, היא שהיה ביכולתו של אסרף להפעיל את הנציגויות הדיפלומטיות של ארצות הברית כאמצעי מיוחד לגביית חובות, אמצעי שלא עמד לרשותו של מלול. תודה. תודה רבה לדוקטור